רולינג. ואקשי. בעולם שבו שלושה אבלים מנסים להרים סרט גמר ושום דבר לא מצליח. מה זה קרה לך? מה אתה לא פוד? אז הסרט צריך להיות מוגש עוד שבוע. יוצא גרוע. העלילה גרוע. השחקנים בינוני ומטה. טוב, שמעת מה אברהם אף אמר, בואו נחיה לכם את הסרט גמר שלנו אולי. בסדר, יש לך מסיבה. מה הקשר מסיבה? כל סרט גמר יש מסיבה. אתה בטוח? בטוח. נניח. סגיב, מה אתה אומר מסיבה? תהי, תהי אותו. הלו, תתעורר. טוב, היה שניגש לכתוב תסריט? יאללה. בוא. יאללה, בוא נשאר מסיבה בהתחלה, מסיבה כמה חברים. טוב, סבבה, למה סגיב? אה, יורד ברשן, יאללה, כמה אפשר? קום כבר, קום. שב. Back with a nigga with job that's trying to get by. Plotted on shooting myself. I was just trying to survive. The money would dry. Think I was losing myself. He made me rich and I'ma stay true to myself. But fuck it, I lied and that's... טוב, תקשיבו. עכשיו שכתבנו את הסריט, צריך להתחיל דוגע שחקנים. יש לי מישהו רעיון? אפשר להביא את הצרפתי. Donc, si tu veux, ben, je viens de retourner de Paris. Si tu veux, ben, suis-je ma vie. כספים וארי והוליווד? לא, לא, עדן, לא הבנת אותנו נכון, זה סרט משהו על תיכון. אוקיי, אתה אוטו ביאל! אוקיי, אתה אוטו ביאל! מה שלומך? בסדר, יום. מה קורה? בסדר, אני פה בחדר הריכה, יש לי פה אודישן עד מעט. מה, לא סיימת עם האודישנים כבר? איזה סיימנו? יש לי את אסי הארס, רק חסר לי שתדפוק לי פה איזה חוטו על המצלמה. מה, ואיפה הצוות שלך? צוות? איזה צוות, אחי? טוב, נו, רבית כהן, מה אני כבר יכול לקרות? מה, מה זה הפורים האלה בחוץ? המנהרה! להיות כאלה דוגיונים, תעשו מה שהם החיים שלכם. אחי, תן לנו, אז בוא נעשה את שלום. אתם כבר מהחופש הגדול של תת, תכניס לך לילדים. בקצב הזה, תשאר נטול הנצח. טקסטים, אחי. טקסטים, כלום. רגע, יש טקסטים. אוריאן, תחזיק קצת בו, בינם לשנייה. טקסטים, לא הבאת להם, נו, איזה מפיק אתה. חייזר. כן, תמיד לך בקסט, אתה אמין לי. מה, הוא לפוק? מה זה הטפ הזה? זה קבל מה הבאתי? הבאת לי צו הרחקה. יאללה, תקריאו, לא משנה מה קשור שם. טוב, אני אקריא. 3, 2, 1, אקשן. קיבלת מסרט זה צו הרחקה, אל תתקרב אליהם. מה זה? זה הטקסט, אתה נותנים. בואו נגיד שלום. לשני התלמידים החדשים, שמעתי לכם שהם הגיעו היום. קבלו את שוקי, השוקיסט. ואת שמרית, שהגיע לנו כל הדרך מהאיימן. מה אתה עושה? לא, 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 לא. אפשר רק שריץ פה? כן, בטח. בטבוס עדיי, בטבוס עדיי, בטבוס עדיי. היי, חני, you fall from heaven? או, מה, מילי. מה שמעתי, בת מאיווה. טוב, אז מה אתה רוצה? אתה, סלאוויר. סטופ, אידיאט! תגיד, לא נראה לך הבינו שהוא מתחיל איתה? נראה לי שכן, מה, זה סרט מה, זה יעבוד, לא? גרי, הרגע הצעתי אבל. ברוק, מה זה קרה לך, מה אתה לפוך, אחי? לא, תקשיב, תקשיב, לא, לא, תקשיב. זה כבר הפעם השביעית שזה קורה, וסתיו עדיין נמאס לי, אחי. די, זה לא בסדר. אנחנו באים, אנחנו צריכים מהזמן שלנו. יש תלונות, לך! וזאת, אתה יודע מה? אתה יודע מה, אחי? אין בעיה, אין בעיה, זימאס לי, אני מתקשר לסוכנת, זהו, זה אני אמרת, לא, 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 חכו, תתקשר לסוכן שלך. חכו, חכו. חושב הוא יפרוץ בהוליווד זה. כולה סרט גמר, גם כן לא מצליח להפיץ. אמא, שמעת? רוטמן דפקו אותי, נו, די, נמאס. יאללה, בוזי, בלי התראות, תחזור עכשיו. יאללה, יאללה.
ספרות למדנו על כל מיני ציפורים. It was so interesting. שאני צריך את הביתה. איפה אתה גר? פה, בשכונת יסמין. אני גר גם בג'אזמין. צריך את ביחד? יאללה. אוריאן, סרט גמר, זה יסתדר, לא? בסדר, בסדר, אנחנו שמים במסך הירוק מסיבה, נכון? יפה, יאללה, יאללה. מתחילים צל עליהם, וואו. מה, מצלמים עכשיו? נו, צל השבע, מסיבה, נו. עוד צל השבע. על הטוביאל, על ה... אין לו כיפה. סצנה 7, תחרות, פאק. אברמוס! תיק השלמות! אין, איזה שלמות. איזה השלמות בראש לכם? הסרט צריך להיות מוגש עוד שבוע. טוב, תגיד, קום מהרצפה, יאללה, בוא נריץ שכר על זה כבר. היי, מה קורה? היי, מה קורה? תגיד לי, מה זה החרה הזה שאתה לובש? אתה רציני איתי שאתה לובש את זה? לא יודע, מצאתי את זה בארון. תפסיקי להשתלט לי על החיים. קאט! די, מאיה, תחזרי! טוב, תקשיבו, כל הסרט שלנו מוקד בזה שיש תחרות על שימרית ואין לנו רעיון לאף תחרות. נו, איזה תחרות נעשה? אני לא יודע. בא לי כריך פלפלים. אחי, שמעת מה אני אומר? תחרות פלפלים, אחי. חריפים אבל. חריפים, ואחרון שנשאר מנצח. אתה טוב יותר לנצח, אבי. זה עובר רע. וואו, וואו, וואו. וואי אחי, אני לא יכול להתחרף. יא אפס. שימו את שלי, אחי. סבתא. יו! יו! בואי, אפשר לדבר? על מה אתה רוצה לדבר? די, נו, את יכולה בבקשה לבוא לדבר איתי, את חשובה לי. אוקיי, סבבה. מי זה? אני. נפרדים? כן. אז כנראה מצאת כבר מישהי אחרת. כן. מי? שמרית. בואי, תני לי עוד אחת. טוב, יש לנו תחרות אחת, מה עם התחרות השנייה? וואלה, לא יודע. מישהו רואה את הבת שלי? יו, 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 תקשיב! טבעת שגונבים מהעבריין, ומי שגונב אותה, זוכה בשימרי. עשינו עבריין מסוכן כזה? כן! יו, חזק! הוא מביא צנדורי. צנדורי? כן, כן, הוא יהיה עבריין מצוין. טוב, יאללה. מה זה אחרי זה שאתם עושים? אסס. למה אנחנו מכירים אותך? מאיפה באת? למה מי אתה? שומעים? בוא נעמד את הגפיל תפיש הזה, מה זה? שומע, יא עבריין צעצוע. עד סוף הערב הטבעת הזאת אצלי. תגנוב לי? את הטבעת? מה נראה לך? תגיד, אתה יודע איפה יש שירותים? בוא! אתה יודע מה קרה לטוביאל? לא, לא. לא, לא. היי, טוביאל! מה? לא, לא משהו.
בסוף הצלחת עם הטבעת? הצלחתי. מה זה? יואו, נו אז תתחיל עם שמרית. אין, זה לא עובד. מה, יש חדש איתה? פלאשבק. טוביהו, מה אתה עושה פה? את צריכה טרמפ? יאללה, לאן עושים? לאן שבא לך? אני בא. וואי, מה הסיכויים שאני רואה אותך פה? כן, אה? תקשיב, ירצה להגיד לך כבר די הרבה זמן, פשוט לא יצא לי. לא יכולתי להגיד לך את זה מסיבות אישיות. אחי, הרכב לא נוסע, למה אמרת להם לעשות כאילו הם נוסעים? לא יודע, אמרתי לו שעשה כאילו הוא נוסע עם ההגה, ואז ברקע נשים מסך ירוק, שהם נוסעים לאנשהו. זה היה מטומטם. את רוצה ללבוא איתי הנשף? יש לי כבר בת זוג לנשף. בת זוג? אני במעייצות. ושמרית? נו, ביחד. מה זה אומרת? כאילו... ביחד? ביחד. ביחד, ביחד? ביחד, ביחד. יום. טוב, יאללה, נגמר עכשיו, אתם משוחררים. בשביל זה הבאת אותי הדפוק. בוא נע. באמא. זהו, יאללה, לכו, אתם משוחררים. לכו, נתראה את הרבה הקרנה. בואו, בואו, חבר'ה, בואו. אתה רוצה לבוא לשאול? אני פה 22 שנים. כזה? וואלה, עוד לא ראיתי. Go, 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 go.